Fly with me tonight. מה התיישבתם? ניר, מה קורה עם הפוקוס? מה, אתם רציניים? הם עוד שנייה באים לעשות את עזוב, הסאונד בוא בעצמם. תיכנס, תראה איתי פה מוניטור. מה? טוב אחי, שנייה, מתאפסים ובאים לעזור. מי ישמע, הם עוד שנייה באים. תסתדרו בעצמם את הבמה. אחי, זה הדיל, סבבה? כסף זה כסף, אתה יודע את זה. תקשיבו, אתם צריכים להגיד תודה שהביאו אותנו לכאן מההתחלה. שום סיכוי שאני אעשה את זה. תכלס, אמרתי לך גם שיש גבול. תריץ למצלמה. תשאר שם קצת, תראו את ההמשך. תריץ מצלמה. רוי, סבבה? רצה מצלמה? מה? פשוט אל תראו, כאילו, תקשיבו את אותה שיחה, כאילו, של... בוא נעשה שוב פעם, פשוט מההתחלה ונמשיך את זה. סבבה, לאלתר. Fly with me tonight. מה התיישבתם? מה, אתם רציניים? נו. מה, אתם רציניים, אחי? הם עוד שנייה באים לעשות את הסאונד בעצמם, אתה יודע את זה? טוב אחי, שנייה, מתאפסים ובאים לעזור. אחי, מי ישמע גם, כאילו, אתה יודע, שיעשו את הסאונד בעצמם. אחי, זה הדיל. כסף זה כסף, אתה יודע את זה. תקשיבו, אתם צריכים להגיד תודה שהביאו אותנו לכאן מההתחלה. אתם קולטים את זה? אחי, אין שום סיכוי שאני אעשה את זה. יובל. שאני עושה את זה כבר רבע שעה, אתם לא עוזרים לי אפילו? בסדר, אבל שנייה. אחי, אל תעשה את זה, אנחנו עזוב לא אותך. עכשיו פה. שנייה, אנחנו מתאפסים. אחי, זה מה שהם ביקשו, מה אתה רוצה? הם ביקשו שנעשה את זה. פעם, שנייה אחת, תן לנו... רגע. הם באים. בסדר, הם באים. שנייה אחת, אחי, תן לנשום. יעיפו תנוח אותנו גם מפה, אתה. אתה לא מבין? אף אחד לא יעיף אותך אף משום אחד מקום. לא יעבוד איתנו עוד פעם. מה, אתה ילד בן 3, בחייאת, בן אדם. לא. Fly with me tonight. לא, הוא רציני, נהיינו בקסטריט בויז? הוא נותן אחד אפילו יותר קלוז, ממש כאילו קלוז על הגיטרה, קלוז על היד. תקשיב, אחי, אתה לא חייב לעשות את זה, כאילו, איזי. הם אמרו שאם אנחנו לא עושים את זה, מעיפים אותנו, אתה לא מבין? טוב, שיעיפו, אחי, על הזין שלי, אני אומר לך את האמת. יובל. מה זה שיעיפו, אחי? באנו להופיע. הם לא ייקחו אותנו להופיע פה יותר, אתה לא מבין? אתה רוצה שוב פעם לנגן אחרי הנהל? תגיד לי, ענה לי? מה נסגר איתך? אתה לא מבין, משלמים לנו כסף, סבבה, לכם יש כסף, אני לא יודע, לי אין כסף, אין לי איפה לגור, אתה מבין את זה? בסדר, יהיו אני צריך לשלם שכר דירה, אתה מבין את זה? תשמע, אחי, אני לא אהיה זולה. סגור לנו סיוטור באירופה, מה אתה מתעכב בכלל? סיטור, תגיד לי, חיים בסרט פה, אירופה? אחי, עוד חודש אנחנו בברלין והכל... למה, לא היינו למעלה לפני? קצת על היד שלו שם. לא היינו למעלה? מה אחי, קרה? עכשיו אני צריך חודש כסף, אחד לא אחר כך, קשה עכשיו אני צריך. והעולם שלך מתחיל להתהפך, עכשיו אתה צריך כסף? עכשיו תקבל היום אני 1,000 לא הולך שקל לקבל היום. אותו, אני לא הולך לקבל את זה אם אתם לא תעזרו לי לעשות את זה, אתה מבין את זה? מה? אחי, אם אתה לא שם לב, אנחנו עובדים פה לאיזה משהו. התפקיד שלך לא, נשאר בכיף אותו הייתי, דבר, אני לא חושב כאילו שצריך. בשיר הזה, פשוט אנחנו רוצים לדייק אותו, אחי. הכל טוב. עזוב, גם אל תעשה את זה, אחי, אני אומר לך, עזוב. כן, אני רוצה קצת יותר קלוז עם פחות פנים, כי זה לא מה שאומר לזה. אחי, אתה לא באת לקבל כבלים, לנוסקת הבירה. באנו לנגן. אני לא צריך לקבל כבלים, אני צריך לעשות את זה בדיוק 5 דקות עם אתה והוא תעזרו לי, אתם מבינים את זה? אחי, אני לא עושה את השיט הזה, אפשר לעשות סגית. זה היד עם הפאק. בואי תעשה את זה. תעשו שוב פעם את השיר, תתחילו מהשיר. Fly with me tonight, Fly with me tonight. so high, high. Fly with me tonight. Fly high. Fly high. כל הזמן רק אתה יכול לעשות. Fly with me tonight, tonight now. I want you to stay. Won't you give me your name today? כן, בדיוק. פליי, הקהל מטומטם אחי, זה בסדר.